בעזרת השם נמשיך במעשה, בסיפורי מעשיות, שנקרא מעשה מאבדת בת מלך. להיכנס לתוך המהלך של הסיפור, נזכיר קצת בקצרה את מה שכבר דיברנו, ונמשיך בעזרת השם בסיפור עצמו. כמו שאמרנו בעבר, הסיפורי מעשיות זה כמו משלים ורמזים על סודות ועל חוכמות מאוד עמוקות שרבנו מלמד אותנו על כל סדרי הנהגת העולם, מה שקורה לעם ישראל בכלליות, מה שקורה לכל אחד מאיתנו בפרטיות. ורבנו בחוכמה כל כך גדולה הלביש בזה יסודות מאוד מאוד גדולים ועצומים. והסיפור הראשון למעשה הוא כולל את סיפור בריאת העולם וכל המהלך, כל מה שקורה לכלל עם ישראל ולכל אחד מאיתנו בפרטיות. רבנו מספר בתחילת הסיפור שהיה מעשה במלך אחד שהיו לו 6 בנים ובת, והבת הייתה חשובה בעיניו מאוד והיה מחבבה מאוד והיה משעשע איתה. ויום אחד התוועד איתה ביחד ונזרקה מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. ובלילה הלכה לחדרה ובבוקר לא ידעו איכני. והשני למלכות שהיה קרוב ואוהב את המלך ראה שהמלך מצטער שהבת שלו נעלמה. אז הוא הלך, הוא אמר למלך שיתנו לו סוס משרת ומעות והוא ילך לחפש את הבת מלך. ולמעשה כל הסיפור זה המעשה איך השני למלכות מחפש את הבת מלך האבודה. נזכיר קצת מה המשמעויות העמוקות הפנימיות שרבנו מלמד אותנו בהקדמה הזאת. הבת מלך שהלכה לאיבוד זה מרמז על השכינה, שזה מושג שאנחנו לא כל כך מבינים, ויותר מה שמובן לנו למעשה זה מרמז על כלל נשמות ישראל, על כל יהודי ויהודי הוא כלול במושג של הבת מלך שהלכה לאיבוד. פירוש הדבר, והיא הלכה לאיבוד, כמו שרבנו אומר, היא הלכה לאיבוד בלא טוב. זאת אומרת שרבנו מלמד אותנו יסוד שמובא הרבה מאוד בזוהר הקדוש, ויותר בהרחבה בכתבי רבנו ארי הקדוש, ושם הזוהר ורבנו ארי מסבירים ואומרים לנו שהעולם נברא למעשה על יסוד שיש טוב ורע, וכל יהודי חייב לעבור בין הטוב ובין הרע. זה הגזרה של המלך שלא טוב ייקח אותך. זאת אומרת שנשמות ישראל יורדות לעולם הזה, ובתוך המציאות של החיים שלנו יש לנו התמודדויות בין הטוב ובין הרע. לכן זה מה שחז"ל קוראים לזה יצר טוב ויצר רע, אבל מגזרת הבריאה, זה גזרה שהקדוש ברוך הוא גזר על כלל הבריאה, על כל עם ישראל, על כל אחד מאיתנו, שנהיה חייבים לעבור דרך המציאות הזאת, ומכיוון שכך הקדוש ברוך הוא רוצה, ומה שהוא רוצה זה מה שיהיה, אנחנו לא יכולים להתווכח איתו, לכן עובר עלינו כל כך הרבה ניסיונות וקשיים. זה יכול לבוא לידי ביטוי לפעמים באיסורים, קושי, הסתרת פנים, שכל אחד מה שעובר בחיים שלו, זה בחינה אחת שלא טוב ייקח אותך. בחינה נוספת זה היצר הרע, שלא כל כך מניח לנו לעבור את העולם הזה בשלווה ובשקט. מטריד אותנו, נלחם איתנו, מטריד אותנו. השני למלכות שהולך לחפש את הבת מלך, זה גם מרמז על נשמות ישראל, שיורדים לעולם הזה לחפש את הדרך, איך אנחנו מחזירים את הנשמה שלנו בעצמה, שזה הבת מלך, איך אנחנו מחזירים אותה למלך, מה הכוונה? איך אנחנו מחזירים את עצמנו למציאות שנהיה מקושרים ומחוברים אך ורק עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, איך אנחנו נזכה להרחיק מתוכנו את הרע, ולהתמודד בצורה נכונה עם כל מה שעובר עלינו, באופן שלא ניפרד מהקדוש ברוך הוא, אלא נתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כי היצר הרע, היסוד שלו, השורש שלו, רוצה להפריד אותנו מהקדוש ברוך הוא. והיצר הטוב שבתוכנו, הוא רוצה לחבר אותנו עם הקדוש ברוך הוא. לשם כך באנו לעולם. התכלית של כל מה שעובר עלינו, מה שעובר על כלל ישראל, מי חטא אדם הראשון, נקבע כל המהלך הזה, עד שיבוא משיח צדקנו, יתחיל להחזיר את כל העולם כולו למקום הנכון ולמקום הטוב. המקום הנכון והמקום הטוב זה שנהיה מחוברים לקדוש ברוך הוא. ובאמת, עכשיו זה קצת קשה לראות את זה, מכיוון שיש יצר גדול ויש הסתרת פנים מאוד גדולה. אבל ברגע שאדם זוכה להיות מחובר עם הקדוש ברוך הוא, שם הטוב האמיתי של האדם. היצר רע אומר, לא, הטוב האמיתי איתי. עכשיו תהיה איתי, אני יכול לתת לך דברים טובים. אבל באמת זה לא נכון. זה לא אמת, זה שקר. זה השקר של היצר רע.
באמת, הטוב האמיתי היחידי זה שאדם זוכה להיות מחובר עם הקדוש ברוך הוא. שם זה העונג הכי גדול, זה השמחה, זה העושר, החיות הכי גדולה זה כשאדם מחובר עם הקדוש ברוך הוא. אבל עכשיו היצרה מאוד מאוד מסתיר את זה. בשבת האחרונה, שהרב ברלנד היה בהולנד וזכינו להיות אצלו, אז הוא אמר קצת דברי תורה. אז אחד מדברי התורה אמר נקודה מאוד מעניינת. הוא אמר, הגויים, למה הגויים שונאים את ישראל? למה הם נלחמים איתנו? אנחנו רואים, יש כזה מין שנאה. הלכי ועשיו שונא ליעקב. למה הם שונאים אותנו? מה אכפת להם מאיתנו? אז אנחנו רוצים לחיות איך שאנחנו רוצים, תחיו אתם איך שאתם רוצים. למה אנחנו מפריעים לכם? מה הנקודה שעם ישראל, כל הדורות מפריע לגויים? אז הוא אמר בזה, הסתכלות מאוד מעניינת. הוא אמר, לגויים יש טוב ורע. יש מציאות. איך שהם מסתכלים, מה הוא טוב ומה הוא רע. מה הטוב שלהם? הטוב של הגויים זה שאדם זוכה להשיג את אהבות העולם הזה, שאדם זוכה להיות עשיר, יש לו את כל הרצונות שלו, זה הטוב שלהם. מה זה הרע? הרע זה דש. מי שהורג ומי שמפריע להם להשיג את התאוות שלהם, זה נקרא הרע. אז זה הטוב והרע של הגויים. מה שטוב אצל הגויים זה רע אצלנו. הרע שלה, אנחנו אומרים, מה זה היצר? תאוות העולם הזה. ומה זה הטוב? הטוב זה הדבקות, הקשר עם הקדוש ברוך הוא. אז לגויים יש מושג של טוב ורע, וגם לנו יש מושג של טוב ורע. אבל כמה זה הפוך? הטוב שלהם זה הרע שלנו. אמר הרב, דבר מאוד מעניין, הוא אמר, והם יודעים את זה, והם יודעים שאנחנו נלחמים, כל המלחמה של התורה, של עם ישראל, זה לבטל את הרע. ואצלהם זה לבטל את הטוב. לכן הם מפחדים מאיתנו, לכן הם שונאים אותנו כל כך. זו הסיבה שהם שונאים אותנו. זו נקודה מאוד מעניינת, איך שהרב הסתכל על הדברים. יש בזה הרבה הרבה מאוד אמת בהסתכלות הזאת. אבל מה הם לא יודעים? הם לא יודעים שבאמת, שנזכה לבטל את הרע, ואז יתגלה הטוב שאנחנו מאמינים בו ורוצים אותו, גם להם יהיה הרבה יותר טוב. אבל את זה הם לא יודעים. הם לא יודעים כמה טוב יהיה להם, כשהטוב האמיתי יתגלה בעולם. יש להם הסתרה מהדבר הזה, אבל זה העבודה שלנו, לא שלהם. העבודה שלנו זה להאיר את הטוב האמיתי בעולם, שזה הקשר עם הקדוש ברוך הוא. וזה נקרא להחזיר את הבת מלך אל המלך. זאת אומרת, הבת מלך, אמרנו, זה שורש הנשמות שלנו, שזה האמונה, זה הדבקות, זה הקשר עם הקדוש ברוך הוא. זה הרצון שלנו להיות בשמחה, באושר ובתענוג. איפה המקום האמיתי שאדם יזכה לכל זה? כשהבת מלך תחזור להרמון של המלך, כשהנשמה שלנו תחזור לקשר עם הקדוש ברוך הוא, אז היא יתקיים. אבל באמת, מי שיזכה מהגויים להיות בזמן הזה, מי שהגויים שהם לא רשעים, שהם לא נלחם נגד עם ישראל, אז הם יראו שבאמת זה הטוב האמיתי. הם יקבלו בזכות עם ישראל, גם להם יאיר האור הזה, האור הגדול הזה. לא כמו שלעם ישראל, אבל גם הם יקבלו. וזה מה שכתוב, כי מציון תצא תורה, ודבר השם ירושלים, לא רק לעם ישראל, לכל העולם כולו. הקדוש ברוך הוא רוצה שגם הגויים יכירו את המלכות שלו. אז יש אצל הגויים בחינה של גויים שאין להם זכות. אין להם זכות, זה המלך, זה הרשעים, שרק רוצים להרוס את העולם, ואת עם ישראל, להם אין זכות לראות את זה. אבל יש גויים שהם לא רשעים במהות שלהם, אז הם כן יזכו לראות את זה, אבל באמת מי שמוטל עליו התפקיד, להביא את העולם למדרגה הזאת, לבחינה הזאת, זה רק מוטל על עם ישראל. זה מה שמוטל עלינו. וכל זה כלול בזה שהשני למלכות יוצא לחפש את הבת מלך, זה עם ישראל, זה כל אחד מאיתנו בפרטיות. באנו לעולם הזה, העולם הזה מלא ניסיונות, מלא קשיים, מלא הסתרת פנים, אבל צריך תמיד לזכור כמה שקשה לגלות את החיבור, את האמונה בקדוש ברוך הוא בעולם הזה, עם כל זה בידינו הדבר. כי אם לא היינו יכולים לעשות את זה, הקדוש ברוך הוא לא היה מטיל עלינו. הוא לא יטיל עלינו דבר שאנחנו לא יכולים לעשות אותו. אחד הדברים הראשונים, דיברנו על זה שבוע שעבר, שרבנו מלמד אותנו איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז יש שתי נקודות מאוד מאוד יסודיות. קודם כל, הדבר הראשון זה, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה. כל פעם שאנחנו זוכים ללמוד, לא משנה אם זה חומש, אם זה משנה, אם זה ליקוטי מוהר"ן, אם זה... כל דבר שאנחנו לומדים בתורה, צריך לדעת, האותיות, המילים,
מה שאנחנו לומדים, יש בזה אור גדול מאוד, כבר הנשמה מתחילה להתחבר. עצם העובדה, אדם קורא פרשת שבוע, אדם קורא הלכה בילקוט יוסף, אדם לומד איזשהו דבר מהתורה, הנשמה שלו מתחילה לקבל אור. זה כלל גדול מאוד. באותיות של התורה, כתוב בספרי המקובלים, שבאותיות של התורה, גנוז, אנחנו לא רואים את זה, אבל גנוז אור מאוד גדול, אבל ברגע שאנחנו לומדים תורה, הנשמה מתחילה להתעורר. משהו קורה לנשמה. מה זה? היא מתחילה לקבל את האור. אז היסוד הראשון של ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא בעולם שלנו, זה קודם כל, כפשוטו, ללמוד תורה. כל אחד, לפי יכולתו, לפי המציאות שלו, אחד המרבה, אחד הממית, העיקר שיכוון ליבו להבינו שבשמיים. ברגע שאדם יכוון את ליבו על ידי הלימוד של התורה, יתחיל להאיר לו אור. הנשמה שלו תתחיל לקבל אור. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, רבנו אומר בסיפור הזה, והשני למחות היה מבקש את הבת מלך הרבה מאוד, היה מבקשה הרבה מאוד. לכאורה, יש פה שאלה לשאול, למה רבנו לא אומר היה מחפש אותה? אתה לא יודע איפה היא נמצאת, תלך לחפש אותה. מה הוא אומר? היה מבקש אותה. אבל בדרכו שהקדושה של רבנו, הוא רומז לנו פה רומז גדול. עוד עצה ויסוד מאוד איך למצוא את הבת מלך, דהיינו את החיבור עם הקדוש ברוך הוא, לבקש הרבה, דהיינו לדבר עם הקדוש ברוך הוא. האדם היהודי צריך לדעת, יש לך את החבר הכי טוב בעולם, יותר מכל החברים שלנו, האוהב הכי גדול יותר מכל האוהבים שלנו, כולל המשפחה, כולל הכל, זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא קורא לנו, אחי ורעי. אז הקדוש ברוך הוא קורא לנו שאנחנו חברים שלו. אנחנו לא היינו יכולים להגיד את זה. אבל אם הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אחי ורעי, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו, יש דרך, יש בחינה כזאת שאתם כל כך קרובים אליי, רק תדברו איתי. תדברו איתי, תגלו את הקרבה הזאת. ובאמת, רבנו אומר, אחד הדברים שבאתי לעולם, הדבר העיקרי שבאתי לעולם זה לגלות לעולם את השיחה ואת הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. שזה כל כך גדול העניין הזה, שאנחנו לא יודעים. אז שמעתי פעם אחד מזקני ברסלב שאמר לי, שהרבנו גילה לנו שתפילה זה לא עוד אחת מהמצוות של התורה, אלא תפילה זה המקל ההליכה של האדם היהודי. אדם יהודי צריך לדעת, אדם שלא יכול ללכת, חייב מקל. אז כל מקום שהוא ילך, הוא ייקח את המקל איתו. אנחנו צריכים לדעת, כל מקום שאנחנו הולכים צריכים לקחת את התפילה איתנו. ומה זה? כפשוטו, להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. יש תפילות מסודרות, שחרית, מנחה, ערבית, יש תהילים, תיקון הכללי, יש הרבה. זה הכל טוב, הכל, לכל נאמר קדוש. אבל רבנו מלמד אותנו עוד דרך. דבר עם הקדוש ברוך הוא בפשטות. אתה יוצא מהבית, תגיד לו כמה דיבורים, תשמור עליי, תצליח את דרכי. האדם הולך לעשות איזה עסק, קונה משהו. ישר תדבר עם הקדוש ברוך הוא, תגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי להצליח בדבר הזה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שאדם מתרגל לדרך הזאת של שיחה עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יודעים עד כמה הדברים פועלים. כתוב בגמרא במסכת ברכות, קירום זולות לבני אדם, זה פסוק, הגמרא אומרת, מה זה קירום זולות לבני אדם? אלו דברים שעומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. אז המסביר רש"י, מה זה עומד ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם? התפילה והשיחה עם הקדוש ברוך הוא. הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה אדם שנוהג ללכת בדרך של שיחה עם הקדוש ברוך הוא, הופך עולמות. הוא לא יודע את זה, לא רואה את זה. זה נקרא העולם הנסתר, עלמא דאידקסיא. אבל צריך לדעת, מי שהולך בדרך של שיחה, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, הופך כל רגע ורגע, אתה יכול להפוך את כל העולמות. לפעמים, שמעתי מאחד הצדיקים שאמר לי, לפעמים אדם יהודי עומד בשדה או בבית כנסת או בדרך ויצא לו איזה דיבור אחד, אבל יצא דיבור מעומק הלב. לפעמים אנחנו מדברים, זה לא בא מעומק הלב. לפעמים פתאום יוצא איזה דיבור מעומק הלב. ובאמת, גם זה טוב וגם זה טוב. אבל כשיוצא דיבור מעומק הלב, צריך לדעת, זה הדבר הכי חזק בכל העולם. בכל הבריאה זה הדבר הכי חזק. אז אמר לי, הרב ברלנד שליטה, אמר לי לפני כמה שנים, הוא שאל אותי ככה שאלה, דיברתי איתו. אז הוא שאל אותי שאלה, הוא אמר לי, תגיד, הוא ככה אמר לי, אם חוליית מחבלים יוצאת לעשות פיגוע, מה אפשר לעשות כנגדה? אני ככה שתקתי, אבל בלב חשבתי, הרב חושב שעבדתי בשבק, מאיפה אני יודע איך עוצרים חוליות מחבלים? מה אני עוצר, העבודה שלי לעצור חוליות מחבלים? שתקתי אבל. אז הרב ככה חייך, הוא אומר לי, היה איזה יהודי,
שעמד בשדה ויצא לו איזה דיבור אחד מעומק הלב. הדיבור הזה ברא, או ברא להם, הם רואים עכשיו טנקים בדרך, הם מסתובבים וחוזרים הביתה. הוא לא יודע את זה בכלל, הוא עמד, הוא צעק, אבא תעזור לי, אבא ת... לא יודע, תיתן לי כך וכך, אבל זה בא מעומק הלב, זה מציל את עם ישראל הצעקה הזאת. כל כך גדול העניין של התפילה, תפילה שבאה מעומק הלב, מושיעה, מושיעה כפשוטו את עם ישראל, זה ישועות של עם ישראל הדבר הזה. אז הרב אמר לי, אז הוא דיבר איזה דיבור מעומק הלב, אז הוא ברא טנקים. אז הם הסתובבו, הם נבלו, הם רואים טנקים, ובאמת לא היו טנקים, הם רואים טנקים. בדמיון שלהם נבראו טנקים, הם מסתובבים וחוזרים הביתה. אז הרב ככה שתק, חייך ואמר לי, אבל אם הוא יצעק עוד צעק אחד מעומק הלב, אז יהיה להם תאונת עבודה בדרך וגם הם יתפוצצו בדרך. אז זה צריך לדעת שכל פעם אנחנו צריכים לחזק את עצמנו, להשיב אל הלב שלנו, אל ההבנה שלנו, איזה כוח יש לנו בידיים שבאמת אין כלי נשק יותר חזק בעולם. כל הפצצות אטום הן לא עומדות מול תפילה אחת של אדם יהודי. אדם יהודי שמתפלל, הוא מזיז את כל הבריאה. היה אחד מגדולי ישראל בדור הקודם, קראו לו רב איסר זלמן מלצר. ככה הוא היה נהוג, היו מכנים אותו סקן ראשי הישיבות בארץ. היה לו ישיבה גדולה בירושלים שנקראת עץ חיים. אז הרב מלצר, לפני 30-40 שנה, הוא שאל שאלה. באחד השיחות שלו הוא שאל שאלה. הוא אמר, כל המדע מתפתח כל כך יפה, אבל מה אנחנו רואים? אז היה מאוד חריף, גם היום זה קורה, אבל אז היה יותר חריף. התחזית מזג האוויר, זה היה כמעט כמו, מי שזוכר את זה, המבוגרים קצת זוכרים את זה, כמעט כמו היה בדיחה. תמיד היום מספרים בדיחות על תחזית מזג האוויר. למה? היו אומרים, מחר יש שרב, אז חצי מהמדינה הייתה לוקחת מטריות. ואם אמרו שיש שרב, כנראה שהיא הולך לרדת גשמים. הכל היה הפוך. כל הזמן היה מתהפך להם כל התחזיות שלהם. גם היום רואים את זה הרבה פעמים, אבל אז היה עוד יותר חריף. אז הוא שאל, הרב מלצר שאל, למה הם טועים כל כך הרבה? אז הוא אמר יותר, הם מצלמים את העננים, יש להם מדע שלם שמנתח את המזג אוויר. הם צודקים. עכשיו מה שהם רואים, הם צודקים. לפי המדע, מה שעתיד אמור להיות מחר, הם צודקים. רק מה? יכול להיות שמחר בבוקר יקום איזה יהודי, הולך לבית כנסת עם הטלית, עם התפילית, ופתאום מתחיל לרדת עליו גשם, אז הוא אומר, ככה אומר מעומק הלב, אבא תעזור שלא ירד גשם. באותו רגע הוא שינה את כל המצב של המזג אוויר, הוא שינה בעולם. אז עכשיו זה הכל משתנה. אז גם ראיה לדבריו של הרב מלצר, זה מה שכתוב בגמרא, ששלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון, ירדה קדושה נוראית לעולם. שלמה המלך התפלל תפילה לפני הקדוש ברוך הוא. מה הוא ביקש ממנו? יהי רצון שלא תיכנס לפניך תפילת עוברי דרכים. מה זה? מה הוא התכוון שלמה המלך? זה עכשיו כל העולם כולו, כל הבריאה כולה עכשיו מקבלת קדושה נוראית שהיה בבניין בית המקדש הראשון, ולא מצאת לנכון רק להתפלל שעוברי דרכים, אלה שהולכים בדרכים, מה שהם התפללו לא יתקבל אצל הקדוש ברוך הוא? מה אתה רוצה מהם? למה שלא תתקבל התפילה שלהם? אומרים חז"ל, אמר שלמה המלך דבר מאוד חכם. אז זה לא היה כמו היום, אנשים היו הולכים הרבה בדרך, על חמורים. היה מתחיל לרדת גשם, בן אדם שהולך ברגל, ועוד יש לו עוד כמה קילומטרים טובים, מה הוא יבקש ישר? יהיה רצון שיפסיקו הגשמים. זאת אומרת שכל הזמן יבקשו שלא יהיה גשמים. הוא אמר שלמה המלך, יהיה רצון שהתפילות האלה שלא יהיו גשמים לא ייכנסו לפניך. אחרת לא יהיה במדינת ישראל אף פעם גשם. אתה, הרי אתה, מצד האהבה שלך לעם ישראל, יהודי יתפלל אליך, אתה תקבל את התפילה שלו. אז יהיה רצון שאת התפילות האלה לא תקבל. למה? יהיה בצורת כל השנים בעם ישראל. אז שלמה המלך ישר תיקן את הדבר הזה, שהתפילת עוברי דרכים לא תיכנס לפני הקדוש ברוך הוא. מכל הדברים האלה אנחנו לומדים איזה, עד כמה גדול כוח הדיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. ובאמת, אנחנו צריכים לדעת, בעזרת השם, לעד ולנצח נצחים, הביטחון שלנו זה לא בשום דבר מהעולם הזה. כי העולם הזה זה ממש הרבה פעמים, מי שקצת מסתכל על הדברים רואה זה חוכא ואטלולא. זה יכול להיות שכמה פרחחים שבאבניקים ערבים לוקחים אבנים או לוקחים מצית, יכולים להצית חצי מהמדינה. ואף אחד לא יכול לעצור אותם. מצד שני, מי שזוכר את המלחמה האחרונה, כמה טילים הם זרקו, וכמעט כלום לא פגע. עד ששאלו אותם, מי שזוכר את זה היה רעיון עם אחד מהמפקדים שלהם, של החמאס, אמרו להם, תגידו, אתם לא יודעים לראות טילים?
אתם יורים טילים לים, לזה, שאלו אותם, אתם כאלה, כל כך חיילים לא מוצלחים. הוא אמר להם, אחד מראשי החמאס אמר את זה ברעיון, אני ראיתי את הרעיון הזה, הוא אמר ברעיון, לא, אנחנו יודעים טוב טוב לכוון את הטילים, מה נעשה שהאלוקים שלהם כל פעם מסית לנו את הטילים? אפילו הערבי הזה כבר ראה את ההשגחה הפרטית הזאת. אז זה הכוח שלנו, זה בא ללמד אותנו. יבואו כמה פרחחים, יכולים לשרוף לנו חצי מהמדינה. אבל אם הקדוש ברוך הוא יוצא, יזרקו עלינו אלפים של טילים ואף אחד לא יפגע. כל זה בא ללמד אותנו יסודות של אמונה ושל הסתכלות אמיתית על הדברים. איך להסתכל על הדברים בצורה נכונה. שבאמת לא אף אחד, אם אנחנו לא מתפללים, אם אנחנו לא מתחזקים, אף אחד לא יכול לשמור עלינו. זה הקדוש ברוך הוא ברגע. אבל ברגע שאנחנו ברוך השם כן מתחזקים, אז אנחנו רואים את הניסים המופלאים שקורים בעם ישראל. אז זה הנקודה השנייה. אמרנו שהשני למלכות הולך לחפש את הבת מלך. הנקודה הראשונה זה עצם הלימוד של התורה. הנקודה השנייה זה התפילה. והנקודה השלישית זה יסוד גדול מאוד. וזה מה שהתגלה בדורות האחרונים, התגלה ביתר סט, אבל באמת בעם ישראל זה תמיד היה ידוע, רק לא נחלת הכלל, אבל בדורות שלנו זה ברוך השם יותר ויותר ויורד להבנה, להרגשה, להשגה של כל אחד, וזה העניין של ההתקשרות וההתחברות עם הצדיק. כי הצדיקים של עם ישראל, הצדיקים הגדולים של עם ישראל, יש להם כוח גדול מאוד, ברגע שאנחנו מתחברים איתם, על ידי שאנחנו מקיימים את העצות שלהם, לומדים את התורה שלהם, על ידי זה הם בעצמם מתחילים להאיר לנו את הדרך, איך נמצא את הנתיב ואת הדרך הנכונה להתקרב לקדוש ברוך הוא בכל ההסתרה הגדולה שאנחנו נמצאים. והרבנו גילה לנו שעד ביאת משיח צדקנו, כל העניין שלו זה לעזור לכל יהודי לחזור ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. ולפני כמה ימים דיבר איתי מישהו לגבי הנושא הזה של הצדיק. צריך לדעת כלל. הרבה פעמים אנחנו, מי שיודע, בברסלב נהוג להגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, בפרט עם רבנו, כל העניין שמדברים על הצדיק, הנסיעה לאומן ראש השנה, כל זה, זה ודאי אמת וקדוש, אבל צריך קצת להבין נקודה עמוקה בעניין של הצדיק. הצדיק, התכלית היא, שעל ידי שאנחנו מתקרבים לצדיק, הצדיק מקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. כי באנו לעולם להתקרב לקדוש ברוך הוא. רק אנחנו לא יודעים את הדרך. הצדיק מאיר לנו את הדרך איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. תמיד צריך לזכור את הנקודה הזאת, למה אמרנו את זה? כי מישהו סיפר לי שלפעמים הוא אומר, הייתי בכמה מקומות וראיתי מדברים הרבה על הצדיק ועד ששוכחים, את הקדוש ברוך הוא. אבל כל העניין של ההתקרבות לצדיק זה להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה המורה דרך שלנו. הרמח"ל כותב בספר מסילת ישרים, משל של גן המבוכה, זה נקרא, גן המבוכים. מה זה? יש גן, והיה מלך שעשה את הגן הזה עם שבילים שמאוד מאוד קשה למצוא את הדרך. זה שבילים של היו גבוהים ולא רואים את כל הגן, וכל אדם איפה שהוא נמצא הוא רק רואה את הדרך קדימה, וכל אחד צריך להיכנס מחוץ לגן ולהגיע למרכז הגן. זה המשימה, להגיע למרכז הגן. אבל השבילים מאוד מאוד מבלבלים שם, מאוד קשה להגיע למרכז הגן. אומר הרמח"ל, ויש כאלה שכבר הגיעו למרכז הגן, ובמרכז הגן יש מגדל גבוה, והם עלו על המגדל, והם רואים את כל הגן, הם כבר רואים את כל הגן, ואם אנחנו נסתכל, הוא אומר, מי שנמצא בתוך הגן, נסתכל על אותו אחד שנמצא למגדל, הוא יכול לכוון אותו, הוא רואה מלמעלה איזה שביל באמת מגיע למרכז הגן, ואיזה שביל בעצם מרחיק אותך, ואתה לא יכול לראות את זה, כי הוא רואה מלמעלה, אז אתה לא יכול לראות את מה שהוא רואה. אומר הרמח"ל, זה המשל, זה משל. הנמשל זה, הגן המבוכים זה החיים. כל החיים שלנו זה גן המבוכים, שהיצר כל הזמן רוצה לבלבל אותנו, לא להגיע למרכז הגן, לא להגיע לתכלית האמיתית, למצוא את הבת מלך העבודה. אבל מי שהגיע, שזה הצדיקים הגדולים, שהגיעו למרכז הגן, ברגע שאנחנו מתקשרים ומתחברים איתם, הם יכוונו אותנו איך אנחנו נזכה גם כן להגיע למרכז הגן. דיינו לתיקון השלם שלנו, למקום שבו אנחנו צריכים להגיע. אז זה הנקודה השלישית. ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק, זה הנקודה השלישית של השני למלכות, שיוצא לחפש את הבת מלך, אז ברגע שמתחברים עם הצדיק, הוא עוזר לנו.
יש רמז לעניין זה, יש רמז בפרשת השבוע. פרשת השבוע שתהיה שבת הקרובה, פרשת תולדות, מסופר שמה כידוע על ההולדה של יעקב ועשיו. והתורה מספרת לנו, לכאורה זה שאלה, התורה מספרת לנו הרבה על ההיריון של רבקה, והתרוצצו הבנים בקרבה, ותלך לדרוש את השם, כן, למה זה אנוכי? רבקה, האם הקדושה של עם ישראל, הייתה בצער, הייתה בצער בהיריון. לאחר מכן, התורה גם מספרת לנו על איך נולדו יעקב ועשיו, איך הם נולדו, יעקב עשיו נולד ראשון, ויעקב, איך שנולד עשיו, מה עשה יעקב? שלח את היד שלו, תפס בעקב עשיו, וידו אוחזת בעקב עשיו. לכן הוא נקרא, ויקרא שמו יעקב, השם שהוא תפס בעקב עשיו. איך זה יעקב? השם יעקב זה יוד ועקב. יוד זה ידו, זה אותם אותיות. יוד וידו זה אותם אותיות, ידו אוחזת בעקב עשיו, לכן נקרא יעקב. אז כל זה, לכאורה, יש פה שאלה. התורה, שזה סוד הבריאה, חוכמה עצומה, מה אכפת לנו, מה זה משנה לנו, איך בדיוק יעקב ועשיו נולדו? זה משנה אם יעקב נולד ככה, עשיו ככה, תפס אותו בעקב שלו? מה זה מעניין אותנו, ההולדה של יעקב ועשיו? מילא שהתורה תספר לנו על יעקב, על עשיו, שהם גדלים, כל מה שקרה. הדווקא חשוב לנו לדעת איך היה ההיריון של רבקה, איך הייתה ההולדה של יעקב ועשיו. אבל זה כלל גדול מאוד. התורה לא כותבת שום דבר, כמובן, לחינם. ובכל דבר ודבר יש אין סוף סודות, חוכמות ורמזים, שבכל מילה, בכל אות, בכל עניין של התורה. זה ודאי. אבל מה התורה באה ללמד אותנו בזה שכתוב וידו אוחזת בעקב עשיו? התורה אומרת לנו פה הרבה הרבה דברים, אבל מה ששייך לעניין שלנו, התורה אומרת לנו בעצם את כל מה שדיברנו עכשיו. עקב עשיו, מה זה מרמז? הגלות האחרונה, חז"ל אומרים, מהי הגלות האחרונה? גלות אדום, אדום זה עשיו. זאת אומרת שאנחנו נמצאים בגלות, עכשיו אנחנו נמצאים בגלות עשיו. מה הוא רוצה לעשות לנו? להגביר עלינו, ככה חז"ל קוראים לזה, או להגביר עלינו את העקביים שלו. לכן הדור שלנו נקרא עקבתא דמשיחא. העקב שלוחץ עלינו זה כל הגלות, זה כל ההסתרה והניסיונות. זה נקרא בלשון הקבלה, זה נקרא בסוד העקביים של עשיו. העקב של עשיו, לכן אנחנו נקראים עקבתא דמשיחא. אז אנחנו עכשיו נמצאים בגלות שנקראת גלות אדום, באיזה חלק של גלות אדום? העקביים. זה סוד העקביים של אדום. התורה כבר מגלה לנו את התיקון שיהיה לנו בדור הזה. הגלות היא קשה. מה זה הגלות? הגלות זה הסתרת פנים. זה הניסיונות, זה האיסורים, זה הקשיים, התאוות, השיגונות שעוברים על הדור שלנו, כל זה כלול בעקב עשיו, במושג של עקבתא דמשיחא. והתורה אומרת לנו, מגלה לנו, כבר בהולדה של יעקב ועשיו נרמז כל התיקון של זה. היד של יעקב תופסת את העקב, היא תופסת את העקב שלא תתגבר עלינו. מה זה נקרא היד של יעקב? כתוב בתיקוני הזוהר, אל תקרא ידיך אלא יודיך. כל פעם שכתוב בתורה ידו, זה נרמז על היוד, על האות יוד. מה זה האות יוד שהיד רומזת על האות יוד? כתוב שהחוכמה והדעת והקדושה של הצדיק נרמזת באות יוד. יש איזה סיבות בקבלה למה זה דווקא באות יוד. מה כתוב? ידו אוחזת בעקב עשיו, אל תקרא ידו אלא יודו. יודו של יעקב, הצדיק האמת, היא מגיעה, היא נשלחת עד לעקביים, עד לדור שלנו, עקבתא דמשיחא, תופסת את עקב עשיו, ועל ידי ידו של יעקב, שזה התורה, העצות וההדרכה של הצדיק, ננצל מהעקביים של עשיו. זאת אומרת שהתורה של הצדיק היא מדריכה אותנו איך להתמודד בגלות האחרונה, בהסתרה הקשה שאנחנו נמצאים. זה רמז על העניין של הצדיק שמאיר בדורות שלנו כדי לעזור לנו. עוד רמז אחד יש בפרשה, גם שנאמר על הדור שלנו. התורה מספרת לנו על ההיריון של רבקה. מה קרה לה בהיריון? והתרוצצו הבנים בקרבה. מה זה והתרוצצו? מה הכוונה? מה זה הלשון הזאת? מה המשמעות של הלשון? והתרוצצו הבנים בקרבה. רש"י אומר שני תירוצים. הוא מסביר שתי תירוצים להסביר את המילה והתרוצצו. אומר לשון אחד, ריצה. מה הכוונה ריצה? הרי היא הייתה, ההיריון היה של יעקב ועשיו. אומר רש"י,
כל פעם שהייתה עוברת ליד בית מדרש, בית כנסת, ישיבה, מקום של קדושה, יעקב מרגיש את זה, רץ לרוץ, הוא רץ לצאת החוצה, כי הוא רוצה ללכת למקום של הקדושה. כשעוברת ליד איזה בית עבודה זרה, עשיו רוצה לרוץ. אז זה פירוש אחד, והתרוצצו הבנים בקרבה, אז זה לשון ריצה. יעקב רץ לקדושה, עשיו רץ לטומאה. זה דבר אחד. רש"י אומר עוד פירוש, והתרוצצו מלשון לרצץ. מה זה לרצץ? לשבור. כמו שמרצצים ראש של מוח של מישהו. יעקב ועשיו כבר מההיריון כבר רבים אחד עם השני. וההלכה היא עשיו שונא ליעקב, ממתי זה התחיל? כבר מההיריון של רבקה, והם כבר רבו אחד עם השני. אז התורה מספרת לנו את זה. גם כמו קודם, לכאורה, מה זה משנה? זה בסכנה, רבקה עבר לה היריון קשה, באמת היה תא בצער גדול מאוד. אבל מה זה, מה זה עכשיו חשוב לנו לדעת שלרבקה היה היריון קשה? התורה בוודאי באה ללמד אותנו, כמו שאמרנו, באה ללמד אותנו משהו בזה. ובאמת לימוד מאוד גדול יש בזה. יש פה הסוד של גלות אדום, כי הרי זה עשיו זה אדום. מדובר פה על המלחמה, על ההתמודדות בין יעקב ועשיו. לכן כל עניין של גלות אדום נרמזת במושג הזה בהתרוצצו הבנים בקרבה. עד עכשיו, מה היה הקושי של הגלויות של עם ישראל? עם ישראל היה בגלות. מצרים, בבל, יוון, אחר כך רומי, היה לנו, עברנו הרבה קשיים. תמיד, מה היה המציאות? בדרך כלל, מה המציאות? מה מאפיין את הגלות? יש, עם ישראל נמצא באיזה קושי מסוים, יש גויים שרודפים אחרינו, שמציקים לנו וכן הלאה, כמו כל הסיפורים של ההיסטוריה של עם ישראל. כל הגלויות, עד הגלות הזאת, האויבים היו בחוץ, ואנחנו היינו מנסים לנצל מהם. התורה מגלה לנו יסוד מאוד גדול. מה הקושי של הגלות האחרונה שחזל כל כך הרבה מדברים עליה? שכל הגלות תהיה בתוך האדם עצמו. כי רבקה מרמזת על השכינה שבתוכה הגלות, בתוכה המלחמה בין יעקב ועשיו, זה מרמז שהגלות האחרונה תהיה בתוך האדם. לא גוי בחוץ יפריע לך, אלא גוי בפנים יפריע לך. ואתה תעבור בבוקר את בעזרת השם יום אחד, היה איזה יהודי צדיק, קם בבוקר, קם בארבע בבוקר, שעה לפני עלות השחר, עשה מקווה, התבודדות, קרא תהילים, התפלל בבית כנסת, זה יעקב עכשיו העיר בו כולו, זה לא, מה זה יעקב? רבי שמעון בר יוחאי, הארי הקדוש, כל הצדיקים עכשיו העירו בו, היה לו איזה עיבור של הצדיקים הכי גדולים, הוא התפלל תפילת 18, תפילת שחרית, עמידה, הוא ממש הרגיש שהוא בעולם האצילות. עכשיו יעקב התחיל להתעורר בו. עברו שעתיים, שלוש, הוא אמר, זהו, אני כבר מלאך, אני כבר לא קשור בכלל עם היצרה. עוברים איזה שעתיים, שלוש, והוא הולך לחפר עוון. עכשיו עשיו מתעורר. עכשיו עשיו מתעורר בתוכו, והאדם מרגיש, כמו שבלפני, בבוקר רציתי את כל הקדושה של העולם, עכשיו אני רוצה את כל התומה של העולם. זה נקרא, בהתרוצצו הבנים בקרבה, שבתוכנו יש מלחמה עצומה. זה הרבה יותר קשה מאשר המלחמה היא בחוץ. גם שהמלחמה בחוץ זה גם לא קל וזה לא נעים, אבל לפחות אדם יודע, אני יהודי, זה גוי, בסדר, הגוי מציק לי, משגע אותי, מגרש אותי מספרד, כל הגלויות, אבל עדיין זה בחינה אחרת לגמרי. היהודי זה יהודי, והוא יודע, בחוץ יש תומה. הבעיה של הגלות האחרונה, שהקדושה והתומה נכנסו לתוך האדם. אין דבר יותר קשה מזה שהקדושה והתומה נכנסו ביחד לתוך האדם, עד שהאדם, מישהו בא אליי לפני כמה חודשים, הוא אמר לי, שאל אותי אם אני מכיר איזה פסיכיאטר טוב. שאלתי אותו למה, הוא אומר, אני חושב שאני סובל ממחלה שנקראת פיצול אישיות, סכיזופרניה. אני מכיר את היהודי הזה, לא חשדתי בו בכלל שיש לו כזה דבר. אמרתי לו, למה אתה אומר את זה? מה, יש לך איזה סימנים? הוא אומר, סימנים מובהקים. יש לי פיצול אישיות, אני סכיזופרניה. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, תסביר לי, איך רגע אחד אני רוצה את הכי קדושה בעולם, שעה אחרי זה אני רוצה את התאומה הכי גדולה בעולם. אמר לי, תגיד, זה לא סכיזופרניה? אמרתי לו, זה סכיזופרניה מסוכנת ביותר. אין מחלה יותר קשה מזאת. אמר, אז תגיד לי, זה פסיכיאטר? אמרתי לו, תראה, הביקור הראשון זה עולה 600-700 דולר. בין 600 ל-700 דולר, תלוי כמה זמן זה. אמר, אני הולך אליו, אני כל כך הולך. אמרתי לו, לך, תקנה כרטיס לאומן, תיסע לרבי נחמן מברסלב, ויתחיל לרפות את המחלות נפש שלך. אמרתי לו, אבל אני אגיד לך משהו, זה סכיזופרניה כללית, זה לא רק אתה חולה בזה. זה הדור שלנו. הדור שלנו עובר את הבחינה הזאת. כל זה כלול בחיפוש של הבת מלך. אז עכשיו נראה, רבנו אומר, שהשני למלכות הלך בדרך, ויום אחד
ראה מבצר, מבצר מפואר מאוד, והיו שם חיילות שהיו עומדים סביב המבצר, חיילות הכוונה שומרים שעומדים שם, והמבצר היה נאה ומתוקן ומסודר מאוד. ראו מקום מאוד מאוד יפה. והיה מתיירא מפני החיילות השומרים שלא ייתנו לו להיכנס. והיה החליט, מה אני איך לשאול אותם? היה מיישב עצמו, אלך ואנסה. השאיר את הסוס בחוץ, והלך למבצר, ואף אחד לא דיבר איתו. ולא עקבו כלל. והיה הולך מחדר לחדר, ואף אחד לא מדבר איתו. הוא בא לפלטין אחד, פלטין הכוונה אולם גדול, מאוד יפה מפואר, וראה בפלטין הזה, באולם הזה, שישב שם המלך באתרה, עם הכתר שלו, והיו שם משוררים, והיו שם שומרים, והיה שם נאה ויפה מאוד. והמלך ושום אחד מהם לא שאלו כלל. בכלל לא התייחסו אליו. הוא כאילו לא רואה ואינו נראה. כך הוא, אף אחד לא מדבר איתה. וראה שם שהיו שם מעדנים ומאכלים טובים, ועמד ואכל, והלך ושכב בזווית לראות מה נעשה שם. אמר, מעניין מה זה המקום הזה. לא מדברים איתי, מקום כזה יפה, מפואר, מלך, משוררים, תזמורות יש פה, ואף אחד לא מדבר איתי. והלך ושכב בצד, וראה שהמלך ציווה להביא את המלכה. והלכו להביא את המלכה, והיה שם רעש גדול ושמחה גדולה, והמשוררים, הזמרים, היו מזמרים ומשוררים מאוד. תזמורות היו שם, מהשמחה הזאת שמביאים את המלכה. וכשהביאו את המלכה, והעמידו לה כיסא, והושיבו אותה אצל המלך, ואז הוא ראה שהיא הבת מלך שהוא מחפש אותה כל כך הרבה שנים. פעם ראשונה שהוא פוגש אותה זה במקום המופלא הזה, שאף אחד לא מדבר איתו, לא מבין מה זה המקום הזה. הציצה המלכה וראתה אותו, והיא הכירה אותו, היא מכירה אותו מהבית של, מהארמון של אבא שלה, ועמדה מכיסאה והלכה לשם ונגעה בו ושאלה אותו, אתה מכיר אותי? והשיב לה, כן, אני מכיר אותך. את היא הבת המלך שנעבדה. ושאל אותה, איך באת לכאן? אמרה לו, והשיבה לו, באשר שאבי המלך נזרק מביו הדיבור הנעל, שלא טוב ייקח אותי, וכאן המקום הזה הוא לא טוב. זה המקום של הלא טוב. זה מה שנזרק מפיו הדיבור של, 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 של אבי המלך. נראה קצת את כל המהלך הזה, מה שרבנו מספר על הדבר הארמון הזה, המבצר המופלא, וכל הסיפור הזה. כי כמו שאמרנו, רבנו בדרכו הקדושה, הוא מרמז דברים עצומים ועמוקים מאוד. רבנו אומר, באמת אנחנו עכשיו כבר יודעים מה זה המקום הזה. זה המקום של הלא טוב. כשהוא הגיע לשם, הוא לא יודע שזה המקום של הלא טוב. השני למלכות לא יודע את זה. הוא לא מכיר את המקום הזה. הוא נכנס והוא רואה ששם טוב. הוא תתאר נראה למה זה לא טוב. ולכאורה זה הכל טוב. הוא רואה שם יש מאכלים, מעדנים, יש שם מוזיקה, יש מלך, יש שם שומרים, ואף אחד גם לא מטריד אותו, אף אחד לא אומר לו איזשהו דבר, מה אתה עושה פה? הפוך, מניחים אותו לנפשו. לאחר שהוא אוכל ושותה, ואז הוא פתאום רואה שמביאים בעצם את הבת מלך האבודה לשם, והיא פעם ראשונה, שהיא מדברת איתו. ודבר ראשון, מה היא מגלה לו? היא מגלה לו, מה זה המקום הזה? היא מגלה לו, המקום הזה זה המקום של הלא טוב. הוא שאל אותה, איך הגעת לפה? ואז היא מספרת לו, שזה הגזרה, מה שיצא הדיבור מפי אבי המלך שלא טוב ייקח אותך, בגלל זה הגעתי לפה. רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. הרי אמרנו שיש גזרה, גזרת הבורא מבריאת העולם, שכל יהודי חייב ללכת ולעבור מציאויות, התנסויות של מקומות לא טובים, ורק על ידי זה בעצם יוכל להגיע למקום שלו ולתיקון שלו. אחרת, בן אדם יהודי לא יוכל להגיע לתיקון שלו. רבנו אומר לנו פה, אבל רבנו מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. אם התיקון של האדם זה במקום של הלא טוב, אז בוא נתנדב ונלך למקום של הלא טוב. מה, איפה המקום? האחד, בוא ניתן דוגמה, מה זה מקום לא טוב? נדבר בלשון הכי עדינה שאפשר בדור שלנו. יש איזה פאב בתל אביב, שמעתי שיש שם מוזיקה מעניינת, בירה טובה. מקום של הלא טוב, אולי נלך לפאב הזה. הבן אומר לנו, לא, לא, תדע לך כלל גדול מאוד. אל תתנדב ללכת אל הלא טוב. אתה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תלך ללא טוב, הוא כבר ידאג לשלוח אותך, ורבנו אומר לנו, ואתה לא תדע את זה. מה הכוונה אתה לא תדע? הקדוש ברוך הוא יוריד מוכין כזה, שכל כזה, שאתה לא תדע בך שאתה הולך אל הלא טוב. ואם אתה תלך באופן כזה אל הלא טוב, אם באופן כזה תלך אל הלא טוב, אתה תוכל לתקן. זאת אומרת, רבנו אומר, אל תתנדב ללכת אל הלא טוב.
אנחנו לא הולכים אל הלא טוב מתוך התנדבות. כשהקדוש ברוך הוא ירצה שהאקדם יגיע אל הלא טוב, הרבה דרכים לקדוש ברוך הוא, ואל תדאג, אתה תגיע לשם. לא צריך להתנדב להגיע ללא טוב. האמת שבדור שלנו זה פשוט, שלא צריך להתנדב. זה גם, אנחנו צועקים הרבה לא ללכת לשם, וזה באונס זה מגיע אלינו בין כה וכה. אנחנו לא צריכים להתנדב ללכת אל הלא טוב. אבל רבנו אומר פה יסוד, וזה כלל גדול מאוד. אף על פי שתיקון האדם לעבור דרך הלא טוב, אבל תדע לך, כשאתה עובר לשם, שזה יהיה בלי הבנה, בלי ידיעה, ואל תתנדב ללכת אל הלא טוב. אל תדאג, הקדוש ברוך הוא כבר ידאג לשלוח אותך. ובאמת, שימו לב לנקודה, עד שהוא לא הגיע למקום הזה, שזה נקרא המקום של הלא טוב, שזה רבנו מרמז על כלל הירידות וההתנסויות שיש לאדם בעולם הזה, הוא לא פגש את הבת מלך. אבל הבת מלך זה התכלית שלו, לפגוש אותה ולהחזיר אותה לארמון של המלך. פה מתחיל בעצם התיקון שלו להחזיר את הבת מלך לארמון של המלך. אומר, רבנו מלמד אותנו, ללכת אל הלא טוב זה צריך להיות בלא דעת, בלא רצון שלנו. אנחנו לא צריכים להתנדב לזה. אבל למה חייב להיות הדבר הזה שנלך אל ה... שנרד לשם? כי שם היא נמצאת. אם לא נהיה, אם אנחנו לא נעשה את הדרך הזאת, לעולם לא נמצא אותה. בעניין זה יש, הסיפור הזה הוא מתקיים בכלל ובפרט ובכל הדורות. בפרשת שבוע שקראנו בשבת האחרונה, בחיי שרה אנחנו רואים יסוד מאוד גדול של המעשה הזה. אברהם אבינו היה כבר בן 40, 140, יצחק היה בן 40, ואברהם החליט, זהו, הגיע הזמן למצוא את הבת זוג של יצחק. יצחק, אברהם יודע, הקדוש ברוך הוא אמר לו, ביצחק יקרא לך זרע, כוונה יצחק זה תיקון העולם, לכן הוא אחד מהאבות הקדושים. אברהם אבינו יודע את זה. עכשיו הוא צריך למצוא את הבת מלך, את הבת זוג של יצחק, שעל ידה בעצם יהיה ההולדה והמשיכיות של כל תיקון העולם. הוא קורא לאליעזר העבד שלו, עשרות שנים, רגע, החז"ל אומרים, אליעזר כבר היה אדם מצד עצמו חכם גדול מאוד. אומר לו, לך תביא לי בת זוג, לך תביא בת זוג ליצחק. אומר לו, בסדר, אליעזר העבד הנאמן של אברהם אבינו, אומר לו, בסדר. אומר לו, לאן ללכת? אומר, לאן הוא שלח אותו? לחרן. מה זה חרן? הבא, אומר לו, לך למשפחה שלי, אתה זוכר שם, הם הכירו, אליעזר הכיר אותם, אתה זוכר את בתואל, והבן שלו לבן, בבית הזה תמצא שם את הבת זוג, את הבת זוג של יצחק. כשאליעזר שמע את זה, היה לו תמיהה עצומה מאוד, כמו שהמדרש אומר, היה לו תמיהה עצומה. מה זה הבית של לבן ובתואל? מה זה הבית הזה? אומר הזוהר הקדוש, אין תומעה בעולם שלא הייתה בבית הזה. זה בכלל, הם היו גם, מרוב שהם היו כל כך בתומעה גדולה, חז"ל אומרים, כל מי שבא מצד הקדושה לא יכול לצאת חי מהבית הזה, היו הורגים אותו, מרוב התומעה שם. היו קשורים עם כישופים, עבודה זרה, ועוד אין ספור תומעות בתואל ולבן. אליעזר אומר, לאן אתה שולח אותי להביא את הבת זוג של איזה זה? אם ננסה לקרב את זה לדעתנו. היום אחד מגדולי הדור קורא לגבאי שלו, אומר, שמע, אני מחפש קלה לבת שלי, תיסע לעיראק, שם, לדש, תחפש שם אחד מראשי דש שהביא את הבת שלו לאישה. זה בערך אותו, זה בעצם יותר קיצוני, כי התאומה של לבן בתואל הרבה יותר גדולה מהתאומה של דש. אליעזר תמה על הדבר הזה, הוא לא מבין, הוא לא מבין את זה, אומר, מה הוא אומר לו? אומר לו, אומר לאברהם אבינו, בדרך רמז הוא אומר לו את זה. אבל הוא אומר לו, הרי לי יש בת. הבת של אליעזר, אני לא יודע אם אתם מכירים את הבתי ספר החרדים לבנות, בבני ברק בירושלים. בית יעקב זה בית ספר הסטנדרטי. אבל מי שרוצה בית ספר חרדי מאוד לבנות, יש בית ספר שנקרא אוהל שרה. זה הכי חרדי. זה הבית ספר הכי חרדי לבנות, זה הבית לרעיבר, הבנות שם. הולכים עם שלים, הולכים עם כיסויים, לא רואים אותם בכלל. הם לא רואות ולא רואים אותם. זה הכי חרדים. אליעזר אומר לאברהם אבינו, הבת שלי לא לומדת בבית ספר אוהל שרה, היא לומדת באוהל שרה באמת. למה? מדוע? חז"ל אומרים, מי חינך את הבת של אליעזר? מהרגע שהבת שלו נולדה, מי היה המחנכת שלה? שרה אימנו. היא גדלה לא בבית ספר אוהל שרה, היא גדלה באוהל שרה באמת, הבת של אליעזר. תחת מהצדיקות הגדולות של הדור, הבת של אליעזר. אומר אליעזר לאברהם אבינו, אתה שולח אותי למקום הכי טמא בעולם, להביא משם הבת
שם היה כתוב בתואל, למה הוא נקרא בתואל? שהיה בועל את כל הבתולות, היה להם כזה שיגעון כזה, כל בתולה בתואל צריך לבעול אותה, לכן הוא גם מת מהר בתואל. אז כזה תומה, לשם אתה, לבית הזה, לבית שהאבא שמה בועל את כל הבתולות, אתה הולך, אתה רוצה קלה את האמא של עם ישראל, להמשיך את זה, ויש לך פה, יש לך פה את, את הבת הכי צדיקה שבדור, איך אתה שלח אותי לשם? מה אומר אברהם אבינו, מה הוא עונה לו? אתה ארור, אני ברוך, וברוך וארור לא, לא, לא מתחתנים ביחד. בסדר, יש גזרה קדמונית, נוח, כילל את כנען, שכל הצאצאים שלו נקראים ארורים, אבל אני כבר 100 שנה כמעט בתשובה, הוא היה גדול התלמידים של אברהם אבינו, דולה ומשקה מתורת רבו, אליעזר היה, איכשהו היה נראה צדיק קדוש מאוד, בסדר, יש גזרה של ארור, מה זה קשור עכשיו לבת שלי? אברהם אבינו כביכול לא מקבל שום טענה של אליעזר, אליעזר מתבטל, אליעזר מתבטל לאברהם אבינו, הולך לחרן להביא את הבת זוג, הוא הגיע לשם, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע כלום, תקרא בפני את הנערה, אני לא יודע איפה אני אחפש פה, אני, פה כולם, כתוב, אחר כך כתוב על רבקה, רבקה בתולה ואיש לא ידע, התורה באה לציין לנו מה המעלה המיוחדת של רבקה שהיא בתולה, למה? התורה צריכה לספר לנו על, על ילדה קטנה שהיא בתולה, כי זה לא היה מצוי שם, שם כולה, זה לא היה בתולות שם בחרן, זה לא היה מציאות. כתוב, יתר על כן, ותצא הנערה וקדל שכמה, וקדל שכמה, הרב ברלן תמיד מציין את זה, וקדל שכמה ראשי תיבות, עשיו, וו עין שין, וקדל שכמה זה עשיו. מיד שאליעזר ראה את רבקה, מיד ראה שהולכת להוליד את עשיו. איך התמיעה שלו הייתה כל כך גדולה, ועכשיו אני כל החשש שלי זה ללכת לחפש פה איזה בחורה להביא ליצחק. עכשיו אני רואה את הדבר, את החשש שלי מתקיים. הוא ראה ברוח הקודש האמיתית, היא הולכת להוליד את עשיו. והאיש משתאם אחריש לה. הוא לא הבין. הוא אמר, טוב, אני לא מבין כלום, חייב לזרוק את השכל לאברהם אבינו. זה מה אני אעשה 100 שנה הוא הרבה שלי. אני לא מבין אותו. אני חייב לזרוק את השכל. והאיש משתאם מחריש, מחריש גימטריה יעקב ועשיו. בגלל שהוא שתק, הוא אמר אני מבטל לאברהם אבינו, מיד הוא ראה שגם תוליד את יעקב אבינו, וזה ההמשכות של עם ישראל. אז הקדוש ברוך עכשיו פתח את עיניו לראות את זה. הוא מביא את רבקה. רבקה, אומרים חז"ל, באותו הדור אין אף אישה אחת שיכולה להיות הבת זוג של יצחק אבינו. אין אישה. זאת אומרת, ההולדה של כל עם ישראל תלויה ברבקה. אם היה התעקשות פה, או היה פה איזה בעיה, אין מי שיכולה להחליף את רבקה בדבר הזה. זה הנשמה שמיועדת מששת ימי בראשית להביא את יעקב לעולם ואת עם ישראל לעולם. שימו לב מה שאנחנו לומדים מפה. איפה היא גדלה הזאת, הנשמה הקדושה הזאת שעומדת להיות אמא של כל עם ישראל, אחד מהאמהות הקדושות, רבקה. איפה היא גדלה, באיזה בית? במקום של הלא טוב. אם אליעזר היה מתעקש לא להביא אותה, היה מתעקש לא להביא אותה, מה היה קורה? כל הקלקול של עם ישראל היה קורה. איזה קלקול נורא היה אם אליעזר היה מתעקש לא להביא אותה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כל העניין, כל המעשה הזה של אליעזר שהלך לרבית רבקה, קורה לכל אחד מאיתנו גם בפרטיות. זה עובר על כל אחד ואחד. לפעמים כל התיקון של האדם עכשיו שהוא ירד לאיזשהו מקום של הלא טוב. ואם הוא לא ירד לשם, אז בעצם את רבקה, את שורש הנשמה שלו, הוא לא יכול להביא, אם הוא לא הולך למקום הזה. אבל אם כך, אז עכשיו חוזרים לנקודה הראשונה, שרבנו אומר, באמת זה כך, אבל אז אל תתנדב לעשות את זה. אסור לך להתנדב לעשות את זה. אל תדאג, יקפו עליך בכפייה דתית לעשות את הדבר הזה. כשאתה תצטרך לעשות את זה, אז כבר יהיה איזה כפייה דתית שאתה תהיה חייב ללכת להביא את רבקה, את השורש של הנשמה שלך כדי להביא אותה משם. אז זה, כי אליעזר זה היה כפייה, אברהם כפה עליו, הצדיק כופה עליו. אם זה כפייה, אז אם כך, איך אנחנו צריכים לקבל את זה? מה זה אומר לנו? אומר רבי נתן, על כל פנים אל תתמרמר על זה. ישלחו אותך, לטובתך ישלחו אותך. רק מה, אל תגיע לכעסים ועל ההקפדות על הקדוש ברוך הוא, למה אני צריך לעבור את הדברים האלה? כי אתה לא יודע למה אתה צריך. אתה לא הולך בהתנדבות, אתה מצד ההשתדלות שלך והרצון שלך, אתה לא רוצה ללכת למקומות האלה,
אבל תדע לך, שאתה רואה שזה כפוי עליך ללכת למקומות האלה, אל תטען ואל תקפיד על הקדוש ברוך הוא, כי זה לטובתך הדבר הזה. שזה כל זה נרמז בעניין של השליחות של אליעזר. כשאליעזר היה יכול להתרעם על אברהם, מה אתה שולח אותי לכאלה מקומות? מה אני צריך ללכת לחרן? אבל הביטול של אליעזר לאברהם, זה הבחינה של הביטול שלנו לקדוש ברוך הוא. שעובר עלינו ניסיונות וקשיים, אנחנו צריכים לצעוק לשם, לעשות את כל ההשתדלות, לצאת משם, לא להפסיק לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אבל לא להיזהר, להשתדל מאוד, לא להגיע למצב שאנחנו מתחילים להיות עצובים, מרי נפש, כועסים על הקדוש ברוך הוא. למה אתה שולח אותי לקלם מקומות? למה עובר עליי הדברים האלה? תדע לך, אם זה נעשה בדרך הזאת, זה התיקון שלך. אז זה הנקודה הראשונה שהוא מגלה לו הבת מלך. הבת מלך מגלה לו, הנה מצאת אותי, מצאת אותי. התחילת המציאה, איפה זה? זה בארמון של הלא טוב. איך זה קורה אצלנו, הלכה למעשה, שאנחנו רואים למעשה, רוב הדור שלנו, היום זה כמעט כל הדור שלנו, עובר את הבחינה הזאת. שימו לב, כל אדם, כמעט כל אדם בדור שלנו, היה לו זמנים ומצבים, של ירידה רוחנית מאוד גדולה, מאוד רחוק מהאמת, רחוק מאוד מהקדושה. אבל הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד. מה החסד? שבכלל לא ידענו שאנחנו נמצאים בארמונות של הלא טוב. אדרבה, חינכו אותנו, חינכו דור שלם, שהמצווה מדאורייתא, זה כל המרבה בתאוות, הרי זה משובח. ואם אתה תפסיד תאווה אחת, יקפידו עליך בשמיים, אתה עתיד לתת את הדין על זה. אנשים היו מפחדים, אולי אני מפסיד איזה תאווה, היו מפחדים שיענישו אותם. זאת אומרת שאימת הדין הייתה, תרבות שלמה, שמי שלא יעשה, לא ירד לתוך תאוות, לכל מיני שיגונות, זה, אם אתה זה, הלשון הפשוטה ברחוב זה אתה פרייר. הלשון העמוקה והפנימית של זה, אוי לך מיום הדין ומיום התוכחה, אם לא תרד לשם. כך אנשים היו רצים לתאוות. אבל מה הזכות? הזכות היא שבאמת לא ידעו את זה, כל הדור לא יודע את זה. זה הבחינה שהשני למלכות נכנס לארמון הזה, וזה המקום שלו לא טוב, הוא לא יודע שזה המקום שלו לא טוב. אבל כשהוא רואה את הבת מלך והיא מגלה לו שכאן זה המקום שלו לא טוב, אומר רבנו, זה הבטחה, זה הבטחה גדולה מאוד. כל אדם יש לו את הארמונות של הלא טוב שהוא צריך ללכת לשם, כי שם התיקון שלו. אבל מה רבנו מגלה לנו? רבנו מגלה לנו דבר גדול מאוד. הוא אומר, תדע לך, לכל יהודי יום אחד יבואו ויגידו לו, תשמע, המקום שבו אתה נמצא, זה המקום של הלא טוב, תתחיל לחפש דרך אחרת. וזה ההתעוררות של התשובה שיש בדור שלנו. זה מה שהיא באה ואומרת לו, כאן זה המקום של הלא טוב, זה בעצם כל הירורי תשובה. אנשים נמצאים בתור איזה מסיבה של מסיבת טבע, מסיבת טבע זה ארמונות של הלא טוב מאוד מאוד, זה, מאוד איכותיים, זה מקומות, זה, אורות גדולים מאוד יש במסיבות טבע. אז הולכים לה, שם אז הם לא יודעים את זה. בתור המסיבת טבע, פתאום מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. לפני כמה זמן, מסעתי אלה, את השיחה הזאת באיזשהו מקום. אחרי זה מישהו בא אליי ואמר לי, ככה מאוד בהתרגשות, הוא אמר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך משהו. הוא אמר לי, תשמע. לא נעים כל כך להגיד את זה, אבל זה חלק מהארמונות שלו לא טוב. אומרת, תשמע, אני הייתי במסעות שלי, עברתי איזו תקופה, הייתי בפריז, לא היה לי שם עבודה, איזה ידידים טובים שלי, יש לי חברים מאוד טובים, הציעו לי עבודה לא פחות ולא יותר, להיות שומר אב בית בבית. אז עלה עכשיו, אומר, בצרפת, גויות, שמה. אומר, אני מוצא את עצמי, שומר שמה ואחראי על המקום הזה. אומר, תראה, אומר, עד עכשיו, אומר, עד שלא שמעתי את הדבר הזה, לא הבנתי. אני יושב שם, במקום הזה, מסדר שם את הלקוחות, מסדר שם את הבית, את כל הזה. הוא אומר, אחרי כמה ימים שהייתי שם, אומר, יום אחד, אני יושב שם ומתחיל לפקוט, ואני מרגיש שאני רק חייב לקחת איזה ספר תהילים, להתחיל לקרוא תהילים. הוא אומר, למחרת, באתי לשם עם התהילים, אני מסדר שם את העניין ואני קורא תהילים ובוכה לקדוש ברוך הוא. אומר, ואני לא הבנתי, איך יכול להיות כזה דבר? מה דווקא פה, במקום הזה? ומי שם, ברוך השם, חזר לארץ, היום כבר התחתן, ויש לו כבר משפחה חרדית וכן הלאה. אומר, היה לי תמיהה עצומה. איך יכול להיות שכל ההתעוררות של התשובה שלי הייתה בכזה מקום? אבל זה מה שרבנו אומר.
כשאדם מגיע לנקודה של הארמון של הלא טוב שהוא צריך להיות שם, באה בת מלך, זה שורש הנשמה, זה סוד השכינה הקדושה, ואומרת לאדם, בירקות, בעדינות, כאן זה המקום של הלא טוב. מיד האדם מקבל התעוררות עצומה, ומתחיל לרוץ, מתחיל לרוץ מהמקום הזה. ופה למעשה, הבת מלך מתחילה להדריך אותו. להדריך אותו מה לעשות כדי להוציא אותה. כדי להוציא אותה מהמקום הזה ולהחזיר אותה לארמון המלך. דבר ראשון היא אומרת לו, וסיפר לה שאביה מצטער מאוד ושהוא מבקשה כמה שנים. ושאל אותה איך אני יכול להוציא אותך. ואמרה לו אי אפשר לך להוציא אותי, כי אם כשתהיה בוחר לך מקום ותהיה יושב שם שנה אחת. וכל השנה תתגעגע אחריי להוציא אותי. ובכל זמן שיהיה לך פנאי תהיה רק מתגעגע ומבקש ומצפה להוציא אותי ותהיה מתענה. וביום האחרון מהשנה תהיה מתענה ולא תישן כל המעט לעת, 24 שעות. בסוף השנה 24 שעות אל תישן. ומדי פעם בפעם תתענה גם, קבל לעצמך תעניות, סיגופים, שזה חלק מהזיכוך שלנו, אבל העיקר זה תהיה מתגעגע להוציא אותי. והלך ועשה את זה, קיים את דבריה, וביום האחרון של השנה, שהוא צריך עכשיו להתענות, ואם הוא יתענה הוא יוציא אותה. ביום האחרון היה מתענה ולא היה ישן, והיה עומד שם איפה שהוא היה, ראה אילן, ועליו גדלים תפוחים נעים מאוד, והיה מתאווה לעיניו מאוד. התפוחים היו תפוחים מאירים, זה לא היו תפוחים, סתם תפוחים רגילים, זה היה אור יוצא מהתפוחים האלה. וכל כך תפס אותו התאווה של התפוחים, ועמד ואכל משם, ותכף שאכל התפוח, נפל וחטפו שינה, והיה ישן זמן מרובה מאוד, והיה משרת מנער אותו ולא היה נאור כלל. אחר כך הקיץ משנתו, ושאל המשרת איכן אני בעולם, וסיפר לו את כל מה שקרה. המשרת שהיה לא ישן, הוא סיפר לו ביום האחרון, הוא הזכיר לו, אכלת מן התפוח, נרדמת, וישנת פה הרבה הרבה זמן, אתה ישן כבר כמה שנים, ואני בינתיים אכלתי מהפירות, והייתי כל יום מצטער שאתה ישן. והלך וחזר לבת מלך, השני למלכות חזר לבית מלך, והייתה מצטערת לפניו מאוד, ואמרה לו, אם היית בא באותו יום, היית יכול להוציא אותי, והיה נגמר הסיפור, ובשביל היום הזה איבדת את הכל. אמנם אני רואה שלא לאכול זה דבר קשה מאוד, בפרט ביום האחרון אז מתגבר היצר הרע מאוד, ובכן תשוב עוד פעם, תבחר לך מקום ותשב שם גם כן שנה. והיום האחרון אני מרשה לך לאכול, מותר לך לאכול, אל תתענה. רק העיקר זה אל תישן ביום האחרון, ואל תשתה יין כדי שלא תישן. כי העיקר הוא השינה והלך ועשה כן. והלך וכל השנה קיים את מה שהבת מלך אמרה לו, וביום האחרון היה הולך וראה מעיין, והמעיין היה זורם, והמראה אדום והריח של יין. פלא פלאים הדבר הזה. איזה מי ראה כזה מעיין ונחל, שהמים שמה זה לא מים, זה אדום ויש לו ריח של יין. ושאל את המשרת, האם ראית כזה מעיין? ראוי שבמעיין יהיה מים, ויש פה מעיין שהמראה שלו אדום והריח של יין. מאוד מעניין, והלך וטעם מן המעיין. ונפל וישן הרבה הרבה שנים. והיה ישן עד 70 שנה. עכשיו הוא נפל לשינה שנקראת השינה של ה-70 שנה. והיו הולכים שם חילות רבות, הכוונה שיירות, הרבה שיירות, והמשרת התמין את עצמו בצד, והשני למלכות ישן שינה של 70 שנה. 70 שנה הוא ישן, ואין שום דבר בעולם שיכול להעיר אותו מהשינה הזאת. ויום אחד עברה שם מרכבה, מרכבה מאוד מפוארת, ושם במרכבה הזאת ישבה בת מלך, ועמדה שם אצלו, וירדה וישבה אצלו והכירה אותו. והבת מלך ראתה שהשני למלכות ישן כזאת שינה, התחילה לנער אותו מאוד, הזיזה אותו, טלטלה אותו, והוא לא התעורר בכלל, והתחילה לקבול עליו, אשר כמה וכמה הגיעות וטרחות גדולות מאוד שהיו לו כמה וכמה שנים כדי להוציא אותי, ובשביל אותו היום שהיה יכול להוציא אותי איבד את הכל, והייתה בוכה מאוד על זה, כי יש רחמנות גדול עליו ועליי, שכל כך זמן שאני כאן ואיני יכול לצאת, אני לא יכולה לצאת מהמקום שלי, לחזור לבית של הארמון של המלך,
ובשביל יום אחד הכל נאבד. מה עשתה הבת מלך? היה לה מטפחת על הראש, הורידה את המטפחת מהראש וכתבה בדמעות שלה, כי היא בכתה עליו הרבה, כתבה לה מטפחת בדמעות שלה והשאירה לו את המטפחת ונסע משם. ואז הוא התעורר מהשינה, שני למלכות התעורר מהשינה, ושאל את המשרת, איכן אני בעולם? בכלל הוא לא הבין כבר שום דבר, הוא לא ידע, הוא שכח את הכל, הוא לא הבין שום דבר. והמשרת הזכיר לו, סיפר לו את כל הסיפור, ואמר לו, אתה ישנת שינה של 70 שנה, ובתוך כך ראה שהמטפחת שלה מונחת לידו, ולקח את המטפחת, והוא סיפר לו שזה הבת מלך השאירה לו את המטפחת, והרים אותה כנגד השמש, הוא ראה אותיות, הוא לא יכול לקרוא, הרים אותה כנגד השמש, והתחיל לראות את האותיות, וקרא מה שכתוב שמה, ושמה היא אמרה לו, עכשיו אני כבר לא במבצר, איפה שהייתי, בארמון של הלא טוב, כי אם שיבקש אר של זהב, ומבצר של מרגליות, ושם תמצא אותי. שם תמצא אותי באר של זהב, מבצר של מרגליות, ומכאן הולך לחפש את המקום הזה. כל הסיפור הזה, למעשה, מה שעכשיו קצת ראינו, זה למעשה כמעט כל ענייני בריאת העולם נמצאים בסיפור הזה. רבנו מרמז בזה דברים מאוד מאוד עמוקים בכל המהלך הזה. נתחיל קצת להתבונן בעומק הדבר. הבת מלך, היא מדריכה אותו, והיא אומרת לו, עכשיו מה לעשות כדי שהוא יוכל להוציא אותי, להוציא אותה. מה שהיא אומרת לו, להוציא אותה, היא אומרת לו כמה דברים. היא אומרת לו, תהיה מתענה, אל תישן ביום האחרון, והעיקר זה תהיה מתגעגע מאוד להוציא אותי. ואנחנו רואים, הוא לא עומד בזה. הוא לא הצליח לעמוד בזה, והוא נרדם פעמיים, בפעם השנייה הוא נרדם שינה שנקראת שינה של 70 שנה, ואז שהיא באה ועוברת ומשאירה את המטפחת, היא מספרת לו, עכשיו אני נמצאת כבר במקום חדש לגמרי, לא איפה שהייתי, עכשיו אני נמצאת באר של זהב ומבצר של מרגליות. לך תחפש עכשיו אר של זהב ומבצר של מרגליות, שם אני נמצאת, משם תוכל להוציא אותי. קצת נתחיל להתבונן בזה, כי יש בזה המון, הרבה הרבה מאוד פרטים בנקודה הזאת. הבת מלך מרמזת, אמרנו בהתחלה, על השכינה הקדושה ועל שורש נשמות ישראל, והשכינה זה הכוונה, הדרכים שאנחנו צריכים לעבוד ולתקן את עצמנו ולתקן את העולם. השכינה עוברת ממקום שנקרא מבצר של הלא טוב, למקום שנקרא אר של זהב ומבצר של מרגליות. ופה רבנו מרמז שיש שתי בחינות בתיקון העולם. הבחינה הראשונה, שהיה הרבה הרבה מאוד דורות, השכינה הייתה במבצר של הלא טוב. עכשיו היא עברה למקום חדש, זאת אומרת שכל סדרי תיקון העולם השתנו עכשיו לגמרי. זה מה שרבנו מרמז בזה. שני המקומות שהבת מלך נמצאת, זה למעשה מרמז על שתי בחינות, שתי דרכים שמוטל עלינו לתקן את העולם. בדרך הראשונה לא הצלחנו. השני למלכות לא מצליח לתקן אותה. הוא נופל לשינה של 70 שנה. אחרי שהוא נפל לכזאת שינה, עכשיו היא כבר נמצאת במקום חדש. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מגלה דרך חדשה בעולם לתיקון העולם. עכשיו קצת נתכנס יותר לעומק הדבר כדי להבין מה הם שתי הדרכים האלה. הדרך הראשונה היא נמצאת בארמון של הלא טוב, זה מרמז על המלחמה שלנו שיש לנו בין היצר הטוב ובין היצר הרע. זאת אומרת, כדי שאדם יוכל להגיע לתיקון שלו, להזדכך, לצאת מהתאוות, לקיים את התורה, אדם חייב ללחם עם יצר רע מאוד מאוד גדול שיש בקרבו. וזה מרמז, השכינה נמצאת בתוך הלא טוב, תילחם עם הלא טוב. זה מה שהיא אומרת לו, תהיה מתענה ואל תישן, תקבל על עצמך גדרים, סייגים, דרכים של עבודה שתוכל להרחיק את הרע מתוכך, ואז תגלה את הטוב שבתוכך. אומר רבנו, העולם לא יכול לבוא לתיקון על ידי הדרך הזאת. למה? כי אנחנו לא יכולים לתקן את העולם בדרך הזאת, כי היצר הרע יותר חזק מאיתנו. לכן העולם לא בא לתיקון על ידי הדבר הזה. אמנם, עצם העובדה שיהודי נלחם עם היצר הרע, זה דבר גדול מאוד. יש בזה הרבה הרבה דברים מאוד מאוד טובים, אבל אדם לא יכול להביא את עצמו לתיקון של העולם בדרך הזאת שהבת מלך, שהקדושה, התורה, האמונה נמצאים במקום של הארמון של הלא טוב, שזה מרמז על המלחמה שלנו עם הלא טוב. רבנו אומר, אחרי שהשני למלכות נפל לשנה של 70 שנה, כל סדר תיקון העולם השתנה, עכשיו יש סדר תיקון אחר חדש לגמרי, והיא נמצאת באר של זהב ממצר של מרגליות.
השני למלכות, שהולך לחפש את המקום הזה ושואל אנשים, שמעתם שיש כזה מקום? כולם אומרים לו, אין כזה מקום. אין מקום כזה שנקרא הר של זהב במבצר של מרגליות. והוא שואל צדיקים גדולים, אנשים חכמים, אומרים לו, אין כזה דבר. אומר רבנו, אז התיקון השני זה יהיה כבר דבר אחר לגמרי. התיקון השני יהיה רק האמונה הפשוטה שיש לי אפשרות להגיע לתיקון שלי, ואף על פי שיבואו אנשים, ויכול להיות גם צדיקים, שיגידו לך, אין למקום שלך תיקון כזה שאתה רוצה למצוא את הבת מלך, והאדם יצטרך רק לעשות דבר אחד, לא להתייאש ולהמשיך לפקוד לפני הקדוש ברוך הוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול למצוא את הבת מלך, אני לא יכול להגיע לתיקון שלי, אבל אני מאמין באמונה שלמה שאתה יכול להביא לי את זה. ואומר רבנו, וזה הדרך השנייה, שזה לא מלחמה עם הלא טוב, אלא זה פנייה ובקשה מהקדוש ברוך הוא, אתה יכול להביא לי את כל התיקונים שלי. זה, וזה מהלך חדש לגמרי. והמהלך החדש, נראה את זה בעזרת השם בשבוע הבא, שזה כל העניין של הדור שלנו, זה היסוד של כל הדור שלנו, זה הבחינה הזאת, שבמהלך החדש, העיקר הוא, אנחנו צריכים להשתדל להילחם כנגד הלא טוב. העניין שלנו זה להשתדל להילחם כנגד הלא טוב. אבל, הרבנו אומר, תדע לך, הרבה הרבה לא תוכל לעשות. יהיה לך הרבה הרבה כישלונות בדרך. ועם כל הכישלונות, ועם כל הקשיים שתתמודד איתם, לא זה דרך התיקון. מה דרך התיקון? שלא לא תעזוב את הדרך של הדיבור עם הקדוש ברוך הוא וגילוי הרצונות לפני הקדוש ברוך הוא. תגיד לקדוש ברוך הוא, ואני מאמין שיש בת מלך ויש הר של זהב, יש מבצר של מרגליות, זאת אומרת יש מקום לעולם לתיקון שלו, ואף על פי שאני לא יודע איפה הוא, ואני לא רואה את עצמי מתקרב לשם, אין לי מה לעשות רק לדבר איתך. אומר רבנו בשיחות הרן, והעיקר שאדם לא יעזוב את הבקשה ואת התפילה ואת הדיבור והצעקה לקדוש ברוך הוא, וזה יביא את כל העולם לתיקון. זה יביא אותנו בפרטיות ואת כל העולם כולו יביא לתיקון. ופה בדרך השנייה, כבר הדרישה מאיתנו לעמוד במלחמה כבר הלכה וקטנה הרבה, קטנה הרבה מאוד. אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו, אבל התיקון שלנו זה הרבה הרבה יותר, המשקל של התיקון שלנו זה הרבה הרבה יותר, שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, מבקשים ממנו את הישועה שלנו מהקדוש ברוך הוא, וזה יביא את כל התיקון של העולם. זה מה שרבנו מרמז בשתי הבחינות, איפה נמצאת הבת מלך. הלכה למעשה, רבנו אומר שבדורות הקודמים ראינו שצדיקים גדולים ואמיתיים היו מתקנים דרכי תשובה. אדם היה רוצה לחזור בתשובה, היו אומרים לו סדרים של תעניות, של סיגופים, של קבלות שאדם צריך לקבל על עצמו. ואילו מהבעל שם טוב, ובפרט מרבנו, אנחנו לא שומעים מתלמידי הבעל שם טוב, כמעט בדורות שלנו לא מדברים על תיקונים של סיגופים, תעניות, גלגולי שלג. היום יבואו בדור שלנו, יגידו לאנשים, אתה צריך לעשות תעניות על כל העבירות שעשית, זאת אומרת שעכשיו יש לי בערך איזה 300 שנה רק תעניות לעשות, כמעט כל אחד בדור שלנו. מי יכול לעמוד בכלל בדברים האלה? היום אדם בתענית של י' ז' בתמוז, תשעה באב, הוא כבר חודש לפני זה הוא בצמצום, הוא לא יודע איך הוא יעבור את התעלית הזאת. תתחיל לתקל לו חודשים של תעליות, אף אחד לא יכול להחזיק מעמד בדורות שלנו. לכן, עכשיו זה דרך חדשה לגמרי. זה לא סתם שאנחנו לא יכולים לעמוד בזה. זה משמיים באמת מוליכים אותנו בדרך אחרת. לא זה מה שדורשים מאיתנו. הבנו אומר, עכשיו הדרך של ההתבודדות, של השיחה עם הקדוש ברוך הוא, להרגיש בכל מקום ומקום, כל נקודה, שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא עושה איתך חסד, תלמד את זה, תגיד לו תודה. יש לך ניסיונות, דבר עם הקדוש ברוך הוא על הניסיונות. הדרך של ההודעה לקדוש ברוך הוא, של ההתבודדות, של השיחה עם הקדוש ברוך הוא, זה הדרך שעכשיו החליפה את כל הדרך של התעניות והסיגופים. רבנו אומר שעל ידי שעה התבודדות, אדם ישיג כל יום, אדם ישיג את כל התיקונים שלו. מה שפעם היו צריכים להתענות, כבר הרבה תעניות, הדורות שלנו לא בנויים לזה, לא מסוגלים לדבר הזה. מדוע אנחנו לא מסוגלים לזה? זה לא בגלל שאנחנו אנשים חלשים, אלא באמת משמיים שינו את כל סדר התיקון, את כל סדר ההנהגה. וזה מה שנרמז פה, שהבת מלך, השכינה, זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, שינתה את מקומה. עכשיו אנחנו במקום חדש לגמרי. אז יש בזה הרבה רמזים, הרבה יסודות, בעזרת השם עוד נראה אותם, אבל אחד הדברים זה הר של זהב ומבצר של מרגליות. מה זה מרגליות? מרגליות זה אבנים טובות. אומר רבנו,
שאחד הדברים החשובים ביותר שאדם ילמד ויפנים בתוכו, שכל החיים זה נקודות טובות, כל החיים זה אבנים טובות. מצד היצר הרע, מה היצר הרע רוצה להראות לנו כל הזמן? תראה כמה קשה, תראה כמה מר, תראה כמה עצוב. אתה חייב להיות אדם מדוכא, ואם כל יום שאתה לא יעבור עליך לפחות 22, 23 שעות של דיכאון, אתה לא תיקנת את היום הזה. כל התיקון שלך בעולם זה להיות מדוכא. תראה איך נולדת, איפה גדלת, בכיתה א' כבר המורה לא רצתה אותך, רצה לזרוק אותך מהכיתה, אתה כישלון מהרגע שאתה זוכר את עצמך, אתה נקרא כישלון. מה היצר הרע? רוצה להפיל על האדם עצבות, דיכאון, תראה איך שכל, שום דבר לא הולך לך טוב, אתה בא הביתה, אשתך צועקת עליך, הילדים רבים איתך, ואתה, עם ההורים שלך אתה כבר שנים לא מסתדר, הוא כל הזמן מראה לנו כמה החיים לא טובים, כמה אתה לא מוצלח. זה היצר של הדור שלנו. בא רבנו אומר, בדיוק תסתכל על הנקודות הטובות. תסתכל על כל, תשים לב כמה דברים טובים, כן דברים טובים קורים לך בחיים. אם אדם לא יודע את היסוד הזה, מה היצר עושה? הולך ומוליך אותו בדרך של חושך, דיכאון, ואני הכי לא טוב בעולם, המשפחה שלי היא משפחה, והוא אנחנו מחפר אבון, לא רוצה לדבר עליהם בכלל. גדלתי בשכונה, והשם יעזור לה, אולי עוד איזה מיליון שנה יגיעו לתיקון של האנשים שגרו בשכונה. אדם רואה הכל שחור, הכל מר, הכל מרירות. זה מה שהיצר הרע רוצה להפיל אותנו למרירות הזאת. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה ללמוד, להסתכל במבצר של מרגליות, הכוונה, מרגלית זה אבן טובה, לראות כמה נקודות טובות יש לנו בחיים. הפוך. הנקודות הטובות באמת הרבה הרבה יותר גדולות מהנקודות הלא טובות. ולא רק זה, שאדם ילך בדרך של מבצר של מרגליות, אז הוא יגלה שגם מה שנראה בעיניו לא טוב, זה גם כן טוב. כי הכל זה היה בעצם הדרכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. הייתי צריך לעבור כאלה משברים, הייתי צריך לעבור כאלה התרסקויות, שלולא זה לא הייתי מתקרב לקדוש ברוך הוא. אם כך, גם מה שנראה בעיניי כלא טוב, באמת זה טוב גדול מאוד, שמקרב אותי לקדוש ברוך הוא. לפני כמה שבועות הגיע ליהודי, סיפר לי שהוא אמר שהוא עשה משהו ושלחו אותו לקייטנה. אז אני לא, בהתחלה לא הבנתי, אני לא מכיר את המושגים האלה. אמרתי לו, איזה קייטנה שלחו אותך? הוא אמר לי, בית סוהר זה הכוונה קייטנה. אז שאלתי אותו, מה היה בבית סוהר? היה שם, ישב שם כמה שנים טובות. אמר לי, תדע לך, לא נעים להיכנס לבית סוהר. הוא אמר לי, תדע לך, אם לא, הקדוש ברוך הוא היה מרחם עליי, מכניס אותי לבית סוהר, והוא רחום מחפר אבון איפה הייתי היום. שם, כי התחלתי לקבל את השכל. שם התחלתי לחשוב על החיים, הגעתי לברוך השם, הוא חזר שם בתשובה. היום הוא בעל תשובה, ברוך השם, מאוד חזק. אז לכאורה, להיכנס לבית סוהר זה לא נעים. מה זה נעים להיכנס לבית סוהר? הלא נעים הזה, זה הישועה של האדם הזה. משם בעצם התהפך הכל לטובה. זה דוגמה, איך להסתכל על הדברים שהחיים שלנו זה אר של זהב ומבצר של מרגליות. מרגליות זה דברים טובים. זה ההסתכלות בעין טובה על כל דבר ודבר. רבנו אומר לנו, עיקר תיקון העולם, זה הכל תלוי באיזה משקפיים אנחנו מסתכלים על העולם. זה נקרא תיקון הדעת. היצר הרע רוצה להראות לנו שהעולם רע. רע לך, רע למשפחה שלך, רע לעם ישראל, לא משנה, רע לכדור הארץ, רע לאובמה, לא משנה. הרע, העיקר שיהיה רע. הרי, שימו לב, אנחנו אומרים, הם שוגגים, חדשות, הם לא, הם מנוסים, הם לא, אין להם, הם בלי דעת ידברו. תשימו לב, אם אין להם איזה כמה ידיעות מאוד ככה שליליות רעות לזה, הם ילכו וימציאו. אני יודע את זה מניסיון. הם ילכו וימציאו, למה? טוב, אז בסדר, אין לך שום דבר רע, ברוך השם, אולי תודיע כמה דברים טובים שקורים, אז בסדר, תסתכל על דברים טובים. זה חס ושלום. בחדשות, זה יש עקרונות, אני לא יודע אם כולם יודעים, זה יסודות בתקשורת. שעה מהדורת חדשות, אם יש לך, אם הצלחת להביא 55 דקות של דברים שליליים, הירו, היו פיגועים, זה התפטר, זה לקח שוחד, זה היה שם, הרג את אשתו, זה פגע בילדים שלו, אם הוצאת 55 דקות של זה, מותר לך בסוף להודיע איזו ידיעה חיובית בחמש דקות האחרונות. אבל אם לך 55 דקות כאלה, גם החמש דקות האלה אסורות. בכלל, מפטרים, כתב, עורך חדשות שלא יהיה לו 55 דקות של ידיעות שליליות, כואבות, מצערות, דיכוניות, מפטרים אותו מהחדשות. זה לא נקרא עורך חדשות. זה מסכנים.
אז הצדיק מלמד אותנו, תדע לך בכל זה שקר. זה רק נדמה שזה ככה. האדם צריך לאט לאט להתחיל להסתכל בנקודות הטובות, בדברים הטובים שקורים לו, אחרי כמה זמן, מה שמבטיח, שזה גם הכל. פתאום האדם אומר, תשמע, העולם לא כל כך גרוע כמו שחשבתי. פתאום הוא מתחיל לקבל משקפיים אחרות לגמרי. אומר רבנו, כל התיקון תלוי בדבר הזה. וזה נקרא, איך שאדם מסתכל על העולם, זה נקרא מה הדעת שלו. הדעת זה ההסתכלות של האדם על העולם. אומר רבנו, יש דעת טובה להסתכל על העולם, ויש דעת רעש, זה הדעת של הנחש. זה תסתכל במהירות, תהיה דיכוני, וכן הלאה. כל זה, מה זה הסוד הזה? זה החטא של אדם הראשון, שאכל מעץ הדעת טוב ורע. ולפני שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, אדם הראשון ראה איך כל העולם כולו רק טוב. הרי ברגע שהוא אכל מעץ הדעת, האכילה נכנסה פנימה, מה הוא קיבל? שכל חדש. יש טוב אבל יש גם רע. וכל הששת אלפים שנה אנחנו מתמודדים באיזה משקפיים אנחנו מסתכלים, כי עכשיו עץ הדעת נמצא בתוכנו. הדעת שלנו מורכבת ממשקפיים חיוביות, ממשקפיים שליליות. בדור שלנו, עיקר היצר הרע זה, תראה כמה עולם שלילי. תראה, הכל מר, איך סיפרתי זה, לפני שנתיים, שלוש שנים בערך, נכנסתי למונית, הייתי צריך, ברוך השם, הייתה נסיעה קצרה בירושלים, 7-8 דקות. אז בדיוק היה איזה בעיה עם משרד התחבורה, עם הנהגי מוניות. הנהג מונית, בטוח שאני יודע את הכל, הוא חי את זה, אז הוא חושב שכל אחד חי. הוא אומר לי, אתה יודע, אני אגיד לך משהו, משרד התחבורה, שקרנים, רמאים, גנבים וכן הלאה. אני, בגלל שלא ידעתי על מה הוא מדבר, שתקתי. עכשיו, הוא יודע, שתיקה כעודה אדמי, זאת אומרת, אם אני שותק, אני מסכים איתו. ככה הוא הבין. אז הוא רואה שאני מסכים איתו, מזדהה איתו, הוא אומר, אתה חושב שרק משרד התחבורה, כל הממשלה ככה. לא, אני לא מכיר את הממשלה, שתקתי. אז הוא אומר לי, ורק הממשלה? כל הכנסת, לא בני אדם, רמאים, שקרנים. טוב, פה הבנתי שכבר אין לי כל כך הרבה מה לדבר, והתפקיד שלי עכשיו זה רק לשתוק. בגלל שהמשכתי לשתוק, אז הוא הרגיש שהוא מצא אוזן שומעת, כשבא לו. אומר לי, תדע לך, אני רוצה להגיד לך, בכל מדינת ישראל אין בן אדם אחד ישר, כולם רמאים, שקרנים, גנבים. טוב, לא מסכים איתו, אבל אמרתי, אין טעם להתווכח. הוא הגיע שבכל העולם, כולם, כל הכדור הארץ שקרנים, המזל היה שהייתי צריך לרדת מהמונית. אני הרגשתי שהוא רוצה להתחיל ללכת אחורה בהיסטוריה. רוצה להגיע לזה שמבריאת העולם לא היה אדם אחד ישר. כשירדתי, אמרתי, זה מה שרבנו מלמד אותנו, עץ הדעת טוב ורע. איך אתה מסתכל על העולם? אם אדם לא יודע, הוא מסכן, הוא אנוס בזה, כי הוא לא יודע את הדרך הזאת, וזה נקרא מבצר של מרגליות. להתחיל להסתכל על עצמנו, על האנשים סביבנו, על המציאות של העולם, על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. להסתכל בעין טובה, לראות את הדברים הטובים. פתאום אדם יגלה, יש לי המון דברים טובים. מה זה דבר פשוט, אדם ברוך השם בריא, יש לו בית, יש לו מה לאכול, יש לו חברים, יש לו משפחה, יש לו מכונית. אדם יכול שיהיה לו את הכל, הכל, והוא כל היום רק עצוב ומריר. היצר הוא מספיק חכם, הוא מספיק חכם. אדם יכול להיות לו כל העולם הזה, חסרון אחד קטן שיש לאדם, אם הוא לא יודע להתבונן בזה, היצר הוא לוקח את זה, מראה לאדם איך כל החיים זה חושך. שחור, מר, הוא לא רואה כל הדברים טובים שיש לו. אז זה הנקודה אחת בעניין של ארץ של זהב, מבשר של מרגליות. רצינו רק, אני רוצה להגיד משהו בדרך גם של תודה וגם של חיזוק. ברוך השם, בשבועות האחרונות סיפרנו קצת על המצב של המותק, אייל תהרוג, שקצת מתקשה וביקשנו שיעזרו. אז קודם כל, ישר כוח ותודה לכל אלה שהתעוררו, וברוך השם הייתה התעוררות ועזרה גדולה. אנחנו רק רוצים לבקש, אם כל אחד לפי יכולתו, אם זה בהוראת קבע, אם זה בהפצה, לקחת ספרים, לקחת דיסקים, ולעזור, להמשיך לעזור לעמותה. רק חשוב, רוצה להגיד איזו נקודה יסודית בדבר הזה. אנחנו, כמו שכולנו יודעים, אנחנו נמצאים בדור שנקרא עקבתא דמשיחא לפני הגאולה. חז"ל שואלים, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? מה אנחנו יכולים לעשות? חז"ל אומרים לנו את זה במשפט אחד קצר, שאדם צריך לעסוק בתורה ובגמילות חסדים.
וזה יציל את האדם מחבלי משיח. ואני רוצה לספר שכל העניין של העמותה, מאז שהקמנו אותה, חידש, היה התחדשות, לפני שנה ישבתי עם נתן ברבר, מי שמכיר אותו, והוא אמר לי, תגדיר לי בעצם מה אנחנו פועלים, מה אנחנו רוצים. אמרתי לו, נתן, כל העניין שלנו זה להפיץ תורה ולעסוק בגמילות חסדים. כמה שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את האפשרויות, זה כל רצוננו. לכן אנחנו רוצים להגיד שכל מי שתורם, עוזר לפעילות של העמותה, ממש לוקח חלק בעניין הזה של תורה, להפיץ תורה ולעסוק בגמילות חסדים. זה הופך להיות שותף בכל המהלך הזה. ולכן, ועל זה חז"ל אומרים, יצול מחבלי משיח. ובאמת, סיפרנו את זה וראיתי את זה כמה וכמה פעמים, שאנשים שעשו מסירות נפש, וזה לא דווקא הרבה, העיקר שאדם עושה את זה, את מה שהוא יכול, עושה את מה שהוא יכול, ראינו בזה, ראיתי אצל אנשים ממש ניסים מופלאים מאוד בנקודה הזאת, שאדם שעושה את מה שביכולתו לעזור, ממש הקדוש ברוך הוא מושיע אותו, כי זה מה שחז"ל אומרים, שכל מי שעוסק בתורה ובגמילות חסדים ניצל מחבלי משיח. תבוא הברכה על כולם.